פעם ראשונה שאני מסתכל על עצמי במראה בחליפה, הוא אומר וואלה, נהיית סחי. החלטתי להכין את עצמי לגלגול הבא. אני רוצה לבוא בגלגול הבא, ז'ונגלר, בלי בטן, חתיך. אז התחלתי לרוץ. 3 ימים בשבוע אני קם ב-5 בבוקר ונוסע לפארק הירקון, רץ בקבוצה, מתעורר עם הפארק, עם התנים והברווזים והזריחה, תענוג. הורדתי איזה 12 קילו. אני לא יודע מתי ייקח אותי, איפה אני יודע? אתה יודע, אבל אתה מתחיל, אתה יודע, כל מנורה שאני רואה, כל אור שאני רואה, אני אומר, רגע, זה בקצה המנהרה או שזה... זה? אז בינתיים אני מתבדה, אבל יום אחד זה יהיה בקצה המנהרה, אני צריך לבוא להישפט. אני רוצה לבוא חתיך, אז זהו, אז האמת שנדלקתי על הריצה ונדלקתי בעיקר על השעה של 5 בבוקר שהיא מהממת לריצה. פעם בסרוויסים, אחרי סרוויסים היינו יוצאים 1 בלילה, היה שכונת התקווה, היה שיפוטי התקווה, היה בוסי, היה כאילו מסעדות שיושבים וכל ה... כל הנפגעים של הסרוויסים, כל הטבחים הפגועים, כולל אני, מזמינים, סיחים, שיפודים של כבד אווז, הלכנו גם על שיפוד רק של שומן של כבש, וואלה, נגמרו הימים האלה, אין יותר, אין, נגמר. אני היום, כשאני אוכל ב-4, אני מנסה לחשב את השעות עד 5 בבוקר, מה לא לאכול, שאני אוכל לקום לרוץ. התקלקלתי. בעשור הזה קודם כל פתחתי את יפו תל אביב, אחרי 10 שנים שלא הייתי בקולינריה, יום הולדת 50 של אשתי, כתבתי לה שיר, שיפצתי לה מכונית. בכלל, מצאתי את השיטה איך אני אוסף מכוניות, אני אומר לה, אני קניתי לך מכונית, מעביר את זה על שמה, כי במילא גם אם אני אעוף מהבית היום וזה על שמי, הרי זה הכל יישאר אצלה, אז כאילו... במכונית השנייה היא כבר אמרה לי, תיזהר שאני לא אתחיל לקנות לך טבעות יהלום. יום הולדת 50 של סיגל, רציתי שנעשה טיפוס על האלפים, לשלוח את האוטו שלה לחול, לעשות את הטיפוס על האלפים, ואחרי זה לעשות סיבוב בטוסקנה או בבורגון, לא משנה, לא הספקנו. אז התוכנית עוברת ליום הולדת 60 שלי במרץ העשור הבא. כל החלומות על לנסוע לחול, לפתוח שם מקומות, לעזוב קצת את המקום הזה שהוא לא פשוט לנו לחיות בו אף פעם, אין סיכוי שאני אעשה את זה, אני רוצה להישאר בארץ. אי אפשר לפתוח מסעדות, זה לא עסק כלכלי. מצד שני, כל בוקר אני קם ואני אומר, יאללה, בוא נעשה איזה בר, בוא נעשה מסעדה כשרה למשל. אבל כן, אני כנראה בעשור הבא, למרות שאני רואה כל מנורה כאור בקצה מנהרה, ולמרות הרגולציה, אני כנראה אעשה עוד מקום אחד או שניים לפחות.